שבת עולמית, מדע, טכנולוגיה וחברה בעיתוני העולם השבוע עם יצחק נוי. בוקר טוב, שבת שלום לכל מאזינינו. אנחנו שניים באולפן כאן בתל אביב. יבגני לייזרוביץ' הוא נתב השידור, ואני יצחק נוי. ניגש לסקירת העיתונים מן העולם. בחרתי 10 עיתונים הבוקר. אסיה, אירופה. נוכל לקבל תמונת עולם טובה, אני מקווה. נתחיל כרגיל בניו יורק טיימס ונראה מה הם הדברים מרכזים שמעסיקים את העיתון הזה. ובכן, השירות החשאי הפדרלי חושף עשרות מיליוני דולרים מזויפים מדי שנה בארצות הברית גופה. אנחנו לא מדברים על מדינות טרור כמו איראן, שקיבלה בשעתו מכונות להדפסת כסף ואת הניירות המתאימים מארצות הברית, ולדעת ה-CIA זייפה שטרות של 100 דולר ברמה כל כך גבוהה שרק במעבדות של ה-FBI ניתן היה לגלות את זה. אנחנו מדברים על זיופים של אנשים, לא, הם לא רגילים, אבל כמעט רגילים, בתוך ארצות הברית גופה. והזיופים האלה נעשים במכונות צילום ביתיות ומדפסות משרדיות ביתיות, בציוד שכל אחד מאיתנו יכול לקנות, והם עשויות ברמה, זה לא רמה של זיופים שמדינה עושה, מדינת טרור, אבל זה ברמה גבוהה, וברוב המקרים זה עובר בסדר. אז יש בינינו כאלה שהם יותר רגישים והם יותר מנוסים, ואלה שלמדו בוודאי יודעים למשש את הנייר ולראות, אבל אנשים מן היישוב, זה עובר. עכשיו, לא מזייפים שטרות של 100 דולר, מזייפים שטרות בעיקר של 20 דולר, זה הכי פופולרי. כי 100 דולר באמריקה זה נחשב לכסף גדול. אתה נותן למישהי בפונדק, אני יודע מה, באיזשהו מזנון, אתה נותן לה 100 דולר בשביל לקנות משהו ב-9 דולר, היא צריכה לבדוק, היא צריכה לראות. רק אצלנו לא מתייחסים לזה ברצינות. אבל שם, עכשיו הם מדפיסים לא רק 20 דולר, אלא גם 50 דולר, שזה די יוצא דופן, אבל הם מודאגים, מפני שזה יותר ויותר אנשים. צריך איזושהי הכשרה, צריך לדעת איך, מו, מה, נייר קצת יותר רך, או אני לא יודע מה, אני לא זייפתי שטרות, אז אני לא יכול להגיד לכם, אבל זה נעשה במכונות ביתיות, וזאת הבעיה. עכשיו סיפור אחר, ה-Food and Drug Administration, מספר לנו ניו יורק טיימס הבוקר, מנהל המזון והתרופות הפדרלי, החמיר מאוד, ביום שישי, העבירו את כמה תקנות, את הדרישות לייצור פירות וירקות ומזון מעובד בארצות הברית. עכשיו, אפשר, קל מאוד לבוא ולומר, בירוקרטים עושים את המוות, כל הזמן מציקים, אבל זה לא מדויק, מפני שעשרות אלפי אמריקנים כל שנה לוקים בהרעלות מזון, חלקן קשות מאוד, מאות מקרים מסתיימים במוות, מפני שקיבלו מזון מתונף או חומרים כימיים, או שזה הושקע במים שלא עברו שום הכשרה, שום טיוב, והם מזוהמים בווירוסים וחיידקים, ומה לא. אז עכשיו, עד עכשיו, מה שהיה נהוג, הוא ברגע שפרצה מגפה, סופרמרקט, מחר ירקות, אני יודע מה, ראשי חסה הגיעו מניו מקסיקו, הלכו, עשו בדיקה, השקעו אותם על מי ביוב, חקירה, כנסות, החברה, או עובדים שלא עברו בדיקות בריאות בסופרמרקט, בסדר. מעכשיו הם יתחילו לטפל בזה מראש. זאת אומרת, יהיו ביקורות פתע. באים לחקלאי, לחווי, אומרים לו, אנחנו עכשיו עושים בדיקה למים שבהם אתה משקה את הירקות. בודקים, המים ברמת זיהום גבוהה, אתה מפסיק, הכל הלך לאיבוד, תקבל כנסות, תלך לבית המשפט, תלך לבית סוהר. הם מאוד מאוד הולכים להחמיר בתחום הזה. זהו, אז רק רציתי להביא את זה לידיעתכם. בואו נעבור ל-Wall Street Journal ונראה מה יש לנו הבוקר. אחרי שנתיים
של חקירות פדרליות בארצות הברית, חברת גוגל נוקטה מכל חשד להפרת תקנות החוק במנוע החיפוש שלה. אתם יודעים, יש במחשב, יש מנועי חיפוש, וגוגל הוא אחד החזקים שבהם, והם באו ואמרו, בסדר, אתה, יש לך כל הזמן, המנוע הולך ומתחזק, והאפליקציות, ואני מקבל מה שאני רוצה, אבל בעצם אתה עושה כל מיני פויל שטיק, שלא מועילים לצרכן, אלא נועדים לחנוק מתחרים, או ללקט אינפורמציה בלתי חוקית, או כל מיני דברים שהם עבירה על הרגולציות, על התקנות. יש תקנות שהולכות ומחמירות. אז לא, אחרי שנתיים של חקירה, לגמרי לגמרי נקיים. גוגל, אפשר להמשיך ולפתח את המנוע הנפלא הזה. הוא באמת נפלא, מה אני אגיד לכם? אתם נכנסים, מוצאים עולמות שלמים. עולמות שלמים. בואו נעבור ליפן ונראה מה קורה שם. ג'פן טיימס. דיברנו עכשיו, שמענו בחדשות, ממשלתו של אבא, שינזו אבא, והיא הרבה יותר ימנית, הרבה יותר ימינה, ויש לנו כמה דברים לומר על הדברים, על האזור הזה. אז קודם כל, בשנת 1995, 50 שנה, זה מספר לנו על ג'פן טיימס הבוקר, 50 שנה לסיום מלחמת העולם השנייה, ראש ממשלת יפן אז, טומואיצ'י מוריאמה, זה שמו, התנצל על פשעי יפן במלחמת העולם השנייה. 50 שנה לקח להם להתנצל, לבקש סליחה מהקוריאנים האומללים שהתעללו בהם. מה הם לא עשו היפנים? ומה המוכשרת? אבל יש לה עבר אפל. העבר האפל הזה הוא כל האזור הגדול הזה. הם תקפו את ארצות הברית בפרל הרבור, לא כדי לכבוש את ארצות הברית בשבעה בדצמבר 41, אלא כדי לסלק אותם מהאזור שהם יוכלו לבד לעשות מה שהם רוצים בים סין המזרחית, הדרומית וכן הלאה וכן הלאה. והכל ציפו לראות עם ממשלת שינזו אבא, שהיא ממשלה ניצית ימנית, תתנער מההתנצלות. אז לא, ממשלת שינזו אבא לא תתנער מההתנצלות, אבל דובר הממשלה אמר, וכדאי לסמן את זה כי זה חשוב, בעתיד, במקרים דומים שיבואו אלינו בתביעות על עברנו בתקופת מלחמת העולם השנייה ולפניה, נצטרך להביא בחשבון שמאז סוף מלחמת העולם השנייה יפן היא סמל של יציבות ואהבת שלום ושיתוף פעולה כלכלי וכל היתר. במילים אחרות, enough is enough, מספיק, כמה אנחנו יכולים להתנצל. תקופת ההתנצלויות עברה, וזה גם מסמן את המאבק. יפן עכשיו עומדת מול סין, היא לא מוכנה לוותר. סין יש לה דרישות הולכות וגדלות בגלל הכלכלה החזקה שלה והצבא שהולך ונעשה יותר ויותר מתוחכם. הנה סגן ראש ממשלת יפן, הסגן של שינזו אבה, היה עכשיו בבורמה, הם רוצים לבנות חזית נגד סין, והייתה לו פגישה טובה מאוד שם. כולם מפחדים מהסינים עכשיו באזור, גם וייטנאם, דיברנו על זה. בואו נעבור לקריסטיאן סיינס מוניטור ונראה מה יש לנו כאן. העיתון מעלה לעמוד השער, תראו מה זה, הם בוחרים כל פעם נושא בעמוד השער, את החוק שיזמה חברת הכנסת שלנו רחל אדטו, שמונע מנערות מדוגמניות אנורקסיות לעלות על המסלול. זאת אומרת, יש בנות, והתופעה הזאת ידועה באירופה, ידועה בעולם, הן מרעיבות את עצמן למוות, הן מסתכלות בערוץ הדוגמניות ומנסות להגיע למשקל לא טבעי, הן הופכות להיות קולבים שעליהם תולים בגדים, רזות וגבוהות, וזה כנראה מאוד מאוד יפה, מאוד מאוד אסתטי, אבל זה הורס את הבריאות שלהם. וישראל, אומר הקוויז'ן סיינס מוניטור, זה מעניין שישראל היא כנראה הראשונה בעולם שבאה ואומרת, די, מספיק עם הטירוף הזה. את הולכת להרעיב את עצמך למוות כדי לעלות על המסלול, לא תעלי על המסלול. יש חוקים. זה לא, את לא יכולה להיכנס למצב לא נורמלי של, של, של הרעבה עצמית בשביל, בשביל הדבר הזה. והקריסטיאן סיינס מוניטור מציין את זה. יפה, יפה. עוד סיפור. חוקרים גילו 13 גלקסיות ננסיות שסובבות את גלקסיית אנדרומדה בעיגול צפוף. התגלית, התצפיות שצריכים לבדוק אותם ולהרחיב אותם, עומדות
בניגוד לחוקי הפיזיקה כפי שמבינים אותם, בניגוד למודלים שמבינים אותם היום, האסטרופיזיקאים, לא מבינים. אז טוב, או שיצטרכו למצוא מודל אחר, או שיצטרכו להגביר את התצפיות, אולי לא ראו נכון, לך תדע. עכשיו נעבור לאירופה, לדיילי טלגרף. הטלגרף מספר לנו, קודם כל, שר המשפטים הבריטי, קריס גריילינג, זה השם שלו, אומר, תראו, מגיעים פושעים מועדים. יש פושעים שהם מכה לחברה. זה מחלה כרונית, זה מחלה ממארת, אי אפשר לתקן אותם. הוא הלך ושדד ואנס ורצח ועשה, אני לא יודע מה. אבל נניח אנשים יותר קטנים, הוא חטף 12 שנה. אז 4 שנים לפני תום המועד, אחרי 8 שנים, הוא משתחרר על התנהגות טובה. ואומר שר המשפטים הבריטי ברעיון לעיתון, צריך להפסיק עם זה. הוא קיבל 12 שנה, האנשים האלה יש להם תיק, תבוא ועדה ותשב ותחליט, הם פושעים מועדים, הם לא ניתנים לתיקון. שישבו עד היום האחרון, מפני שמוציאים אותם החוצה, הם ממשיכים לפשוע. ואז החברה מסכנה, ואנשים מסכנים משלמים את המחיר. אז הוא יושב עוד 4 שנים בבית סוהר, זה עוד 4 שנים ששקט. גם כלכלית זה יותר, יותר, יותר הגיוני. כך אומר שר המשפטים הבריטי, זה לא אצלנו, זה בבריטניה. טוב, תקבלו, לא תקבלו. ידיעה. ג'ונג אנג דיילי מביא אותנו לדרום קוריאה. אני מדגיש ואומר, דרום קוריאה, לא צפון קוריאה. זה היומון, דרום קוריאה היא דמוקרטית, ואנחנו מכירים את כל הסיפור, נכון? אבל לפני 39 שנה, היה שם נשיא, שקראו לו פארק ג'ונג הי. והיה, הוא כתב חוקה מאוד נוקשה, והוא היה מאוד מאוד ריכוזי, מאוד מאוד אוטוריטטיבי, ולפני 39 שנה נאסרו כ-180 סטודנטים, ועל פי הסעיפים של החוקה שפארק ג'ונג היא כתב, או כתבו בשבילו, אז הם חתרו תחת אושיות המדינה. ושמונה מהם הוצאו להורג, לא צפון קוריאה, דרום קוריאה, חברים, לפני 39 שנים. בראשם עמד משורר, משורר ידוע מאוד בשם קי צ'י הא, היום הוא בן 72. גם הוא נידון למוות, אבל לא הוצא להורג. ואתמול בסיומו של משפט חוזר הוא נוקע מכל אבון. חברים, אז אולי גם האחרים סתם נתפלו אליהם, שמונה הוצאו להורג, זה לא משחק. בואו נעבור לאינדפנדנט הבריטי, הכנסייה האנגליקנית הודיעה אמש כי היא מסירה את התנגדותה למינוי הומוסקסואלים למשרד בישופים. בסדר, אוקיי. הבעיה היא שיש בתוך הכנסייה האנגליקנית, בייחוד באותם אזורים, הכנסייה האבנגליסטית האנגליקנית בארצות הברית, באפריקה, יש, וגם באנגליה עצמה, יש התנגדות קשה ביותר. אז האגף השמרני בכנסייה הזו מאיים בשסע, בקרע, נראה מה יהיה. סיפור אחר שמביא לנו האינדפנדנט, הסיפור של הנאנסת האומללה הזאת מהודו, שעכשיו הודו משתוללת והפגנות גדולות וכן הלאה וכן הלאה, אז זה משהו מחריד מה שעשו לה ולחבר שלה, והוא שרד, היא לא שרדה. עכשיו הוא פותח את הפה. עכשיו הוא מתראיין לעיתונים. מסתבר שמשטרת הודו לא הרבה יותר טובה. שעתיים וחצי היא כבר גססה, גררו אותם לתחנת משטרה, היא גססה, ישבה שוטרת וחקרה אותה. רק אחרי שעתיים וחצי היא נלקחה לבית החולים. רק להסביר לכולנו, היא הייתה פצועה כל כך קשה, שבסופו של דבר שלחו אותה לסינגפור ושם היא מתה. עיקו אותם במות ברזל בראש. אז המשטרה שעתיים וחצי מטלטלת אותם, מביאה אותם לתחנת המשטרה, שוטרת אטומת שכל ואטומת רגש, אבל גם השוטרים האחרים לא הרבה יותר טובים. מתחקרים אותם ומתחקרים, ולקחו לבית חולים, זה כבר גוד שפייט. אחר כך לקחו את הבחור, אחרי שהיא מתה, והכריחו אותו לצאת לעיתונות ולומר שהמשטרה הייתה בסדר גמור. הגיעו מיד, טיפלו מיד, לא זה ולא זה ולא זה, המשטרה שמה. טוב, אם יש מקום שאפשר ללמוד ממנו איך לא להתנהג, אז זה כנראה משטרת הודו.
ההינדוסטן טיימס, אנחנו עוברים אל פי הסוס, כמו שאומרים, הבוקר. אז הוא כותב את הדברים באותיות גדולות. המשטרה התנהגה כמו חיות. הם רבו ביניהם מי אחראי על מה. הם הבינו שיהיו הרבה כותרות בעיתונים. אז קציני משטרה רבו, לא, התחום הזה שייך לי, התחום הזה שייך לך. בינתיים השניים האלה שוכבים, היא גוססת, זאת מתחקרת אותה. משהו, משהו. עד כדי כך שהאינדוסטן טיימס הבוקר באותיות קידוש לבנה, כותב לאנשים, באותיות גדולות, הרבה מן הרגיל, באנגלית מאוד מאוד פשוטה, מה האישה צריכה לעשות כשאונסים אותה, או כשהיא מוטרדת מינית. דרך אגב, החוק אומר במפורש, היא נאנסה, היא לא חייבת להגיע לתחנת משטרה, השוטרת תחקור אותה במקום שבו היא נמצאת, או שאליו היא ברחה, או ששם היא נאנסה. שום דבר, המשטרה בכלל לא מעניינת בחוקים. שום דבר. האינדוסטן טיימס כותב את זה. ואיפה להתלונן? אז זה סקנדל חדש שעומד להיות, עומד לצמוח. אנחנו לקראת סוף הסקירה, בואו נראה מה נותן לנו למונד. אני אומר, הבוקר הוא יוצא בלילה, אבל הבוקר, בסדר. גרמניה, הולנד וארצות הברית כבר פרסו את סוללות הפטריות על גבול סוריה במסגרת הסכמי נאטו, בטורקיה. טורקיה היא חלק מהסיפור הזה. הכוח מונה 400 חיילים, יש לנו כאן צילומים, רואים את הכל. סיפור אחר, מחקר אמריקני מספר לנו למונד הצרפתי. מראה שקידוחי גז הפצלים, זה הרי המילה החדשה, גז פצלים, ארצות הברית יש לה כמויות עצומות, והיא עכשיו מתחילה לייצא, ובבריטניה הסירה את התנגדותה, האספה הלאומית בצרפת לא מוכנה להסיר את ההתנגדות, למרות שיש הרבה גז פצלים גם בצרפת, ובמקומות אחרים, ובפולניה, והונגריה, ומה לא. אז הם מביאים את אנשי איכות הסביבה שמתנגדים לקידוחים האלה. עכשיו, כשקודחים את הגז הזה, והגז הזה בשיטת הפרקצ'ורינג, לא, זה לא משנה כרגע איך, אז הגז מתחיל להשתחרר ולוחדים אותו. אבל חלק מהגז משתחרר בצורת מתאן לאוויר, והמתאן הוא הרסני, הוא תורם לאפקט החממה הרבה יותר מה-CO2, מדו תחמוצת הפחמן. אז אמרו עד עכשיו, בזמן הקידוחים של הגז הזה, אז הם משתחרר כמה אחוזים מנפח הגז, נאמר 2-3 אחוזים. עכשיו מסתבר שקרוב ל-9 אחוזים מהגז שמשתחרר, משתחרר בצורת מתאן לאטמוספירה, במילים אחרות, התרומה שלו לאפקט החממה היא של הגז הזה, שהוא נקי בהשוואה לפחם, אפילו בהשוואה לנפט, אבל התרומה הכוללת שלו לאפקט החממה, לפי למונד, היא הרבה הרבה יותר גדולה. טוב, מה לעשות בדיוק? אני לא יודע, אבל נראה. פרנקפורטר אלגמיינה, בואו נסיים עם הפרנקפורטר אלגמיינה הגרמני. לממשל החדש בצפון קוריאה יש קרוב לוודאי תוכניות ברורות לפתיחת הכלכלה למערב. הם כבר במסע ומתן עם חברות גרמניות, הם רוצים משקיעים, אלה חדשות מצוינות. אלה חדשות באמת באמת טובות. וסיפור אחר, המשרד הגרמני לאיכות הסביבה מכחיש שמועות בעיתונים שגרמניה יש לה תוכנית נפלאה לקחת את הפסולת הגרעינית ולאחסן אותה באיזשהו מקום באפריקה. אני צוחק, זה לא מקום לצחוק, זה מאוד עצוב. אבל בא המשרד לאיכות הסביבה אומר, חד וחלק זה לא נכון. טוב, אז אנחנו נראה בקרוב. הם לא התחמקו מהדר שפיגל ומהעיתונים ומהעיתונים האחרים. לא התחמקו. עכשיו אני רוצה לעבור ל-Foreign Affairs של חודש ינואר-פברואר. הוא נחת על שולחן המערכת, הוא מחזיק הרבה עמודים, או יש פה כולל הרבה עמודים, למעלה מ-200 עמודים. אבל אני רוצה לפתוח ברעיון בעמודים הראשונים שנעשה בין אחד האנליסטים של העיתון, ג'ונתן טפרמן, ונשיא טורקיה. נשיא טורקיה, אדון גול, כך קוראים לו, אני מקווה שאני הוגה את שמו נכון, עבדולה גול, והוא היה פעם שר החוץ של טורקיה, ובתקופת הידידות בין ישראל לטורקיה הוא היה בארץ, כמה וכמה פעמים. אפילו אני פעם פגשתי אותו באיזושהי מסיבה במשרד החוץ. לא. וכאן מראיינים אותו. אז יש הרבה הרבה שאלות, אבל בין היתר כאן כמובן צומחת השאלה הישראלית.
ולפני כן שואל אותו טפרמן, תגיד, בקשר לעניין הסורי והפלסטינאים, אחרי שהכל ייגמר ובשאר אסד ילך, מה יהיה על הפלסטינאים? יש שם לו מחנות פליטים עם פלסטינאים ומחנה ירמוק המפורסם ועוד ועוד, והם משתתפים בלחימה עם לצד הזה ועם לצד הזה, וגם נהרגים ובוכים ומתלוננים. אז הוא אומר לו, תשמע, זו תשובה מאוד מעניינת הוא נותן לו. עד עכשיו המשטר של אסד ניצל את הפלסטינאים כדי להחזיק את המשטר, ואמר, אתם רואים, הם פליטים, הם מסכנים, לא נותנים להם לחזור לישראל, והישראלים מנובלים וכן הלאה וכן הלאה, וזה נתן לגיטימציה למשטר. עכשיו כשהמשטר הזה יתמוטט, המשטר החדש שיבוא יצטרך לטפל בפלסטינאים באופן אחר. מה זה האופן האחר? נחיה ונראה. הרבה זמן כבר לא נשאר לו שם, אחרי שנתיים, אולי עוד כמה שבועות, אולי עוד כמה חודשים, אבל זה עתיד להיגמר, אומרים המומחים לפחות. עכשיו, השאלה הישראלית עוד לא נגמרה, כי הוא שואל אותו את גול, ישנה תוכנית הגרעין של איראן. אתם, טורקיה, מוכנים לקבל את זה? אז הוא אומר לו, תשמע, אנחנו בעיקרון לא מוכנים לקבל שלשכנים שלנו יהיה נשק שלנו אין, לנו לטורקיה אין. אבל צריך להבין שלישראל יש נשק גרעיני. זה לא אני אומר, זה אומר נשיא טורקיה, תבינו. יש לה נשק גרעיני, והדרך היחידה למנוע מאיראן נשק גרעיני, צריך להבין את האיראנים, האיראנים מפחדים. נו, הם מפחדים מהנשק הגרעיני של ישראל. הדרך היחידה היא להביא לכך שיהיה שלום באזור, להבטיח את ישראל בהסכמי שלום, ואז ישראל לא תצטרך, שואל אותה איש, אתה מתכוון שאז ישראל לא תצטרך את הנשק הגרעיני? הוא אומר לו, כן, ואז גם איראן לא תצטרך את הנשק הגרעיני. מי שרוצה להאמין לקשקושים האלה, שיאמין, זה לא משנה, זה עכשיו אני אומר. אבל כך אומר נשיא טורקיה. אבל הוא מוסיף ואומר, אנחנו לא שונאים של ישראל. אנחנו משתדלים להביא שלום לאזור למען ישראל, וישראל היא קצרת ריאות, והיא לא רואה כמה אנחנו שוקדים על ביטחונה. בין היתר שאל אותו, תגיד, הניתוק היחסים הצבאיים בין ישראל לטורקיה, מזיק לטורקיה, והוא הסתער עליו וכעס, מה פתאום, אנחנו חזקים מתמיד, ואנחנו מסתדרים גם בלי הנשק הישראלי, ובלי המטוסים ללא טייס. בסדר, אמר, אני לא בא להתווכח, אני רק בא לספר לכם מה נכתב כאן, לאלה שרוצים לדעת, זה רעיון מאוד מעניין. אז עוד פעם, זה מופיע בחוברת ינואר-פברואר 2013 של Foreign Affairs, ולא לקחתי את זה אלקטרונית, כי אני מחזיק ביד את החוברת. אז אתם יכולים, כמובן, לקרוא את זה מהחוברת, מהנייר, מה שנקרא, מהדפוס, או כשזה יתפנה באינטרנט, אני חושב שרק מנויים יכולים לקרוא את זה, אז אפשר לקרוא את זה גם באינטרנט, אחר כך אולי גם בחינם. יש כמה וכמה הסדרים. אני רוצה לעבור מכאן למשהו אחר. זאת החוברת Scientific American Mind. הם מקדישים למוח ולפסיכולוגיה ולמדעי ההתנהגות הרבה הרבה מאוד חוברות, סדרות מעניינות בשנים האחרונות, בשנתיים האחרונות. ועמוד השער, אני מחזיק ביד את חוברת, כן, ינואר פברואר 2013, הכל תרי שבתרי, חברים, תרי שבתרי. אני רוצה להביא לשימת לבכם את עמוד השער, או את המאמר הראשי, והמאמר הראשי עוסק באופטימיות. The science of optimism, זאת אומרת, מדע האופטימיות, מדע האדם שתמיד רואה, או לא תמיד, אבל בדרך כלל רואה ורודות, לא שחורות, הוא רואה את החיים ואת המצב בצורה יותר שמחה, וכאן אנחנו רואים בחורה נאה במשקפי מעבדה, והיא מחזיקה איזה וייל כזה, אתם יודעים, של מעבדה. יבגני, אתה יכול לראות אותה, הנה, אתה רואה את ה... ויש שם פנים מחייכים על הוויל, על הצנצנת מעבדה, והיא מנערת אותה. מה העיקרון כאן? העיקרון, וזהו מאמר שמתחיל בעמוד 22, והוא מאוד מאוד מעניין. העיקרון אומר, או
פסיכולוגים קוגניטיביים, פסיכולוגים הכרתיים, cognitive psychologists, כמו שקוראים להם באנגלית, יודעים כבר מזה זמן רב, אנשים שחיים במתח, באנגזייטי, אנגסט, זאת אומרת בחרדות ובדיכאונות, הם גם אנשים שנוטים לראות את העולם במשקפיים שחורים. הם לא, כל דבר נראה, אתה שואל אותם על בעיה בינלאומית, או, זה יהיה אסון, זה ייגמר בשואה, זה ייגמר בככה, וזה ייגמר בככה. יש קורלציה בין הדברים, זה דבר ראשון. עכשיו, יותר מזה, הם באים ואומרים, מעבר למסקנות המופרזות שחורות שלהם, הם באים ואומרים, החוקרים, שאנשים שמגיבים ברגשנות יתר, לוויכוח, אני יודע מה, מישהו בתחרות, מישהו בעבודה, רצית את הג'וב הזה והוא לקח אותו, ואת אלף ואחת דברים שקורים בעבודה יום יום לכל אחד מאיתנו, אז יש אנשים שמגיבים בקור רוח ואומרים, בסדר, נו, אז הוא קיבל בפעם הבאה, אני אקבל. אבל יש אנשים שמגיבים באופן אמוציונלי, באופן רגשי, יש זה אפילו... החוקרים אפילו יודעים לתת שם ל, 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 לאנשים האלה. והם, האנשים האלה שמגיבים באופן רגשי נוטים גם לראות, לסבול יותר מחרדות, לסבול יותר מדיכאונות, ולראות לכן את הדברים בשחור. וזה אומרים הפסיכולוגים המפתח. אם אתה יכול להשתלט, וניתן להשתלט על הרגשות, ניתן, הפסיכולוגים אומרים, באים ואומרים לך, משהו כואב לך, תעמוד ותצרח כמו משוגע ותשתחרר. זה לא נכון. זה לא נכון. קודם כל, מה זה לעמוד ולצרח כמו משוגע במקום העבודה? אז יחשבו אותך למשוגע, יכניס אותך למכונית ויביא אותך לבית משוגעים. אז נגמר סיפור. אבל מעבר לזה, אם אתה משתלט על עצמך, אתה גם מרגיע את עצמך יותר. וכך אתה יכול באופן טכני ללמוד להשתלט על הרגשות. כשאתה לומד להשתלט על הרגשות, אתה מקטין את רמת החרדה ואת רמת הדיכאונות, ובאופן הזה אתה יכול בהדרגה, זה דבר נלמד, לראות את העולם יותר מחוייך. אני יודע, זה קשה אצלנו לקרוא את העיתונים, העיתונים שלנו סובלים מהתזמונת הזאת. עושים לנו חושך בעיניים. קצת משהו שמח, קצת משהו חיובי, לא הכל שחור. ודבר מוליד דבר מוליד דבר. בסדר, סיפרתי לכם. בואו נתקדם. אני מחזיק ביד את כתב העת היסטוריה בצרפתית. כתב העת שעוסק בענייני היסטוריה קדומה, היסטוריה מודרנית. יש לנו כאן מאמר על דגול, דגול בתקופת מלחמת העולם השנייה, אחרי ההתמוטטות הנוראה הזאת של מאי 1940, כשהוא בורח יחד עם צרפתים אמיצים נאמנים אחרים ללונדון, ושם הוא משדר לעם הצרפתי, הכל אנחנו יודעים, הם הקים את צרפת החופשית, ובזיכרונות שלו הוא מרבה לכתוב בשבחו של צ'רצ'יל, שחצץ בינו לבין נשיא ארצות הברית שלא אהב אותו, כל מיני דברים כאלה. יחד עם זה, כאן במאמר שמופיע בין יתר המאמרים, זה בכל זאת גיליון שמחזיק 100 עמודים, אז אנחנו לומדים שסוכנים בריטים עקבו אחרי דגול והאנשים שלו וניסו לנשל אותם מהנחלות של האימפריה הצרפתית. אגב, דגול כותב על זה בעצמו, בזיכרונותיו. הזיכרונות האלה הם מדהימים, והם יצאו, הם אפילו תורגמו לעברית, על ידי אהרון אמיר, זיכרונו לברכה. אז אפשר שם גם לקרוא את הדברים האלה. אבל מצד אחד, הם נותנים לו מחסה, מגן, ומציידים את הצבא שלו, ומה הם לא עושים? מצד שני, הם חותרים תחתיו, ועוקבים אחריו, ולא סומכים עליו. בסדר, נו, אז כל הדברים האלה מופיעים, מלחמה, מלחמה. בעמודים 10-11 יש מאמר שהכותרת שלו היא הצרפתים הראשונים. והצרפתים הראשונים, אנחנו מדברים על אותם אנשים שהם עדיין לא הומו ספיינס,
הם לא האדם המודרני שאנחנו מכירים, שהופיע על מה שהיום היא אדמת צרפת לפני 1,570,000 שנה, והם היו בין ההומו הביליס לבין ההומו ארקטוס, האדם שהקוף שכבר הלך זקוף. אז יש לנו כאן מאמר על הדבר הזה, ואני חושב שקוראי הצרפתית שמנחם ימצאו כאן הרבה הרבה חומר. אני רוצה לחזור למה שדיברתי ב-Scientific American Mind, אבל לחזור ל-Harvard Business Review. ותראו דרכו, ותראו איך הדברים משתלבים. עוד פעם, אני מחזיק בחוברת האחרונה, ינואר-פברואר 2013, וה-Harvard Business Review, אחד מכתבי העת אולי היוקרתיים ביותר בעולם, במה ששייך לעסקים, בבית הספר לעסקים של הרווארד, זה בכלל דבר יוקרתי להפליא. וכאן יש לנו את רשימת ה-CEOs הטובים ביותר בעולם. CEO זה באנגלית יהיה Chief Executive Officer. זאת אומרת, האיש עומד בראש פירמידה של איזשהו מפעל. אז אל תגיד לי, זה היושב ראש וזה הנשיא וזה המזכיר של חבר הנאמנים. מי האיש שקובע? CEO, Chief Executive Officer. ומי הם הטובים ביותר בעולם? אז אתם לא תתפלו אם אני אגיד לכם שהראשון היה, זיכרונו לברכה, סטיב ג'ובס. באמת, המוצרים שהוא פיתח, הם מאוד מרוצים ממנו על פי התשואה, אבל אני אומר לכם, וזה לא בתוך המאמר, שסטיב ג'ובס גם היה ידוע כאדם קשה ביותר, קשה ביותר, הוא לא עשה פשרות. אנשים שלא הסביעו את רצונו, הוא השליך אותם לכל הרוחות בלי לחשוב פעמיים. הוא עמד על דעתו על המוצרים. טוב, בסדר, זאת שיטת ניהול. כאן הם מראיינים את ג'פרי בזוס. ג'פרי בזוס הוא האיש שבנה את אמזון והכניס אותה לשוק, את אמזון, כבר בשנת 1996 היא נסחרה בבורסה. זה דבר מדהים, האמזון הזה. הקינדל, הספר האלקטרוני הזה, עם כל עשרות אלפי הספרים שאתה מקבל בחינם, וכל ספר שאתה מזמין. ואם אתה רוצה להזמין ספרים בפרינט, גם, אני עצמי הזמנתי כמה וכמה ספרים מגיעים בדיוק מה שהזמנת, מסודר. זה משהו מדהים. שואלים אותו, נו, מה הסממני ההצלחה? אז הוא אומר שכשהם יצאו לבורסה ב-1996, זה מעניין, זה באמת מעניין. אז ההודעה הראשית שלו אמרה, It is all about the long term. זאת אומרת, אני בונה לטווח ארוך. לטווח ארוך אני בונה. מי שרוצה להצטרף אליי ולהשקיע, ידע שהוא לא עומד מחר להכפיל את הכסף. זה לא הולך כך. אנחנו נצא למסלול ביחד, ואנחנו נשכלל את החברה ונגביר אותה ונתחזק וכל היתר, אבל זה לא הולך מהיום למחר. זה הולך להיות לטווח ארוך. ואז הוא מצטט באוזני המראיין את מה שאמר עוד פעם אחד מגאוני הגאונים של הבורסה, הוורן באפט המפורסם, שהוא אמר, תשמע, אתה יכול לפרסם ולארגן קונצרט רוק אנד רול, בסדר, אתה יכול לפרסם ולארגן אופרה או בלט, אבל אל תארגן מופע רוק אנד רול ותפרסם אותו בתור בלט או להפך, זה אל תעשה. זאת אומרת, תהיה בהיר, תהיה דוגרי. אנשים לא נרתעים מהדבר הזה, מפני שאם אתה אומר תצטרף אליי בעוד שבוע אתה מכפיל את המניות, לאנשים יש ציפיות, ואז הם באים בדרישות, באים בטענות על כל התגובות שיכולות להיווצר מזה. אתה צריך לעבוד בבהירות, בידיים נקיות. טוב, אז הוא אמר, בסדר, הבאתי לכם, ובעמוד 96, אני חוזר למה שהיה לנו ב-Scientific American Mind, על כך שאם אתה משקיע יותר מדי רגש והתפרצויות, אז אתה בעצם פוגע בעצמך ומכניס את עצמך למצב של כדרות. כאן הם עוסקים במשהו דומה,
אבל מהיבט אחר, בעמוד 96. אתה נושא ונותן על עסקת מסחר. אז שוב, אותה מסקנה, אסור להכניס שם יותר מדי רגש. אתה צריך לדעת למתן. רגש זה דבר טוב, אבל במידה הרצויה. בדיוק כמו שכוסית וויסקי בערב, לפני השינה, יכולה להוליך אותך עד 120 בשיבה טובה, בבריאות מצוינת. אבל בקבוק וויסקי בערב, זה לא בדיוק יוליך אותך עד 120. אין יותר מדי אנשים ששתו בקבוק ליום והגיעו ל-120. זה בדיוק הסיפור. וכאן הם נותנים דוגמה, הם מביאים דוגמאות על עסקה בין מוכרים לקונים בתיווך מקצועי, איזו עסקת נדלן של 3 מיליון דולר של איזשהו מחסן או משהו, מחסן למכשירים וכן הלאה, שהיה מצויד לפני כן. ועוד המסע ומתן לפני חתימה התברר לחותמים, תקשיבו לזה, התברר לאלה שהולכים לקנות את המחסן שהבעלים ערב לפני זה הוציאו משם מכונת כביסה ישנה בשווי של 300 דולר וחמתם עלתה להשחית של הקונים, כי ההסכם היה אני קונה את המחסן as is, כמו עם, על כל מה שיש בו. הם לא הוציאו את המכונת כביסה מפני שהם רצו לרמות מישהו, אלא מפני שבמחסן השני שהיה בבעלותם התקלקלה מכונת כביסה, אז הם לקחו את המכונה מהמחסן. הקונים אמרו, זה רמאים, אנחנו עומדים לחתום, הם כבר גונבים מהמחסן דברים שאמורים להיות שלנו. והעסקה כמעט זאת אומרת, היא התפוצצה בשלב הראשון. קמו וזרקו את הכל, והקונה, יש שם סיפור, לוקח את הצ'ק עם ה3 מיליון דולר, קורע אותו לגזרים, שורף אותו במאפרה, וקם ומסתלק מהחדר. ואחר כך המתווך, שהוא אולי בוגר הרווארד, אני יודע, מוצא אותו בבר הסמוך שם, מזועזע מעצבים, אומר לו רמאים וגנבים, אומר לו תפסיק עם זה. הם לא עשו את זה בכוונה, זה 300 דולר על יד 3 מיליון, בוא תפעיל את השכל הטוב, ואיכשהו חיברו אותם, פייסו, והחזירו אותם למקום. זאת אומרת, הם נותנים כאן טכניקות איך להעמיד דברים בפרופורציה, לא כל דבר זה עיקרון, ולא כל דבר צריך להצית אש להבה. טוב, בואו נעשה עכשיו, נקיים התנחתה, נשמע כמה צלילי מוזיקה, אני מחזיק ביד את ה... חוברת הנהדרת הזאת של ה-BBC Music. אתם יודעים, יש להם גם history, military history, history ל-BBC, וגם music. טוב, קורפורציה ענקית יכולה להרשות לעצמה. והעמוד השער והמאמרים הראשיים מוקדשים לבנג'מין בריטן. הוא נולד ב-1913, אמנם בנובמבר של 1913, אבל זאת השנה המאה להולדתו, והוא נחשב לגדול המלחינים של בריטניה במאה ה-20. הוא, אלגר ואחרים, באמת, מוזיקה נפלאה. וב-1961, לפני כן אפילו ב-60, לקראת שיפוצה של הקתדרלה בקובנטרי, זאת שנמחקה על ידי הנאצים, בהפצצות, הזמינו אצלו יצירה מוזיקלית. אמרו לו, מה שאתה רוצה תכתוב. אז הוא כתב את רקוויאם המלחמה המפורסם. לקח לו שנה לגמור את זה. יצירה מדהימה. יצירה שעוררה התפעלות מהרגע הראשון. ומה אני אגיד לכם? את היצירה הזאת, אנחנו לא נשמע כמובן את כולה, זה לא בא בחשבון, כי אין לנו זמן. אבל נשמע חלק ממנה, נשמע קטע שנקרא אגנוס דיי, זאת אומרת כבשת אלוה, מתוך רקוויאם המלחמה של בנג'מין בריטן, מתוך החוברת מיוזיק של ה-BBC, ואחר כך נחזור לענייננו, יש לנו עוד הרבה חומר, ממילא לא נספיק לגמור את הכל, אני רק אספר לכם, בין לבין שהשעה כעת היא 16 דקות ל-10, ואתם כמובן, איך אני אומר את זה? נחזור על מה שאמרתי, אל תלכו לשום מקום, נשאר רואים אמו.
רחוב יהודה הימית עבר לאחרונה ובמשך חודשים ארוכים שיפוץ מלא ומשמש כשם. כן, מאוד יפה, מאוד נוגע ללב. אנחנו ברשת ב' בתוכנית שבת עולמי, שמענו את מתוך רקוויים המלחמה של בנג'מין בריטן, שמענו את הקטע אגנוס דאי, זאת אומרת כבשת אלוה. עכשיו אני רוצה לעבור לדברים אחרים. הזכרנו מקודם את שינזו אבה, ראש ממשלת יפן, שהוא עכשיו ממש בימים אלה התמנה לראש הממשלה, והממשלה היפנית עכשיו היא ימינה והיא קיצונית, ונשאלה השאלה אם הוא יבטל את ההתנצלויות הקודמות של ממשלות קודמות על פשעי יפן בתקופת מלחמת העולם השנייה, והוא לא ביטל, אבל הוא כבר הודיע דרך הדובר שהמשחק הזה נגמר, אנחנו גמרנו לבקש סליחות, אנחנו היפנים. אני מספר את כל זה כי יש לי כאן obituary, זאת אומרת, אתם יודעים, בארץ יש פינה מאוד יפה של שעוסקת באנשים שהלכו לעולמם ומה הם תרמו לחברה הזה. יש גם דבר כזה בניו יורק טיימס, וביום ה' השבוע באוביצ'וריז הופיע מאמר שמציין את מותה של בטה גורדון סירוטה. היא מתה בניו יורק, היא הייתה בת 89, במי זכתה. עכשיו, סירוטה הייתה בת של יהודים, יהודיה, ואביה היה מנצח רוסי יהודי מאוד ידוע, שלפני פרוץ מלחמת העולם השנייה הוזמן, הוא כבר עבד בווינה, הרבה יותר מה שעבד בברית המועצות, מאוד ידוע, והוא הוזמן על ידי היפנים שם ללמד מוזיקה, לנצח בטוקיו, על התזמורת של טוקיו, וזכה להערכה רבה, והם נשארו שם, וסירוטה הקטנה, ילדה קטנה, גדלה על רוסית, גדלה על גרמנית, אחר כך לקחו אותה בטוקיו לבית ספר מקומי, למדה יפנית, הכל כשפות אם. אחר כך, אחרי שהיפנים הופכים להיות קצת פשיסטים, עם התקרבות להיטלר, אז היא עוברת לבית ספר אנגלי, וגם אנגלית הופכת להיות שפת האם שלה. כללו של דבר, הבחורה הזאת בגיל 16 שלטה בשבע לשונות, שליטה מלאה. ואז היא נסעה לארצות הברית להמשך לימודים באוניברסיטה, ופרצה המלחמה. ההורים שלה, היהודים הרוסים האלה, נתקעו בטוקיו, היא לא יודעת מה קורה, מה עולה בגורלם, אבל היא הופכת להיות אזרחית אמריקנית עם הכושר המדהים שלה לשפות. היא מצטרפת למפקדה של מקארתור בטוקיו, ביפן. עכשיו, מקארתור הוא המפקד הצבאי הראשון של יפן אחרי המלחמה, ולא רבים יודעים את זה, אבל מקארתור לקח איתו צוות של בחורים ובחורות מפרקליטות ארצות הברית, הפרקליטות הצבאית, וב-46 במבצע סודי בפברואר כתבו את חוקת יפן. זאת החוקה שהיפנים מחזיקים בה עד היום, ולא שינו אותה. וסירוטה, בחורה בת 22, נתבקשה לכתוב את החלק שנוגע לזכויות הנשים, מפני שנשים ביפן היו במעמד של שפחות עד לחוקה של מקארתור, והיא כתבה את החלק הזה.
והיא דמות נערצת היא במשך שנים שמרה את זה בסוד, כי היא התחייבה לשמור על זה בסוד, בחתימה. אבל הסוד יצא החוצה, והיא דמות נערצת ביפן גם היום. אז זאת הבחורה שבגיל 22 שחררה את האישה היפנית. מבין כאן ציטוט למשל מסעיף 14 של החוקה שהיא כתבה, למשל, שנותנת לנשים הגנה, הן יכולות להחליט עם מי מתחתנו ועם מי לא, ויכולות, מותר להם בחוק זכויות הורשה וכל דבר אחר שרק עולה על הדעת. היא העתיקה את זה מחוקות אחרות, אבל היא עשתה כנראה עבודה נפלאה, לא כנראה, בטוח. זהו, סיפור אחר, אתה יודע, יבגני, אני אשאל אותך, אולי אתה יודע, אתה שמעת על חברה בשם מלכה עמית? שוש, את שמעת על זה? שוש מגיעה להכין את התוכנית הבאה שלנו. מלכה עמית, מלכה מקף עמית, היא אחת החברות הגדולות בעולם לאחסון זהב. מה דעתכם על זה? עכשיו היא משלימה גם בהונג קונג וגם בשנגחאי וולטס, זאת אומרת כספות שיכולות להכיל זהב במיליארדים. יש להם כספות בז'נבה, בניו יורק, בכל העולם. אני מצטט מתוך הוול סטריט ג'ורנל, חוברת של סוף השבוע. לא יאומן. זהו, עכשיו זהב, רק שתבינו כמה עולה זהב. טרוי אונס עולה $1,690. כמה זה טרוי אונס או אומקיה? זה 31.10347, וזה נמשך 31 גרם למשהו. זה יעלה לכם $1,690. קילוגרם זהב יעלה לכם $54 מיליון ועוד 200,000 בכסף של היום. לפיכך, טון זהב יגיע ל$54 מיליארד, נכון? כי זה פי אלף. כמה זה טון זהב? המשקל הסגולי מאוד מאוד גבוה. אז אם אתם מכירים את הקופסאות האלה, קרטון של 12 בקבוקי יין, אתה מכיר את הקופסאות האלה, יבגני? כולנו קונים לחג, לפסח, השד יודע למה. קרטון כזה של זהב זה טון. טון. טוב, נו. אנחנו מאחלים כל טוב לחברת מלכה עמית, יצליחו ויתרחבו, ולמה לא? סיפור אחר, יפן היום מככבת, וזה לא שהיא מצליחה לעצור את השעון, אבל היא מככבת. וכאן יש סיפור שמביא אותנו לאזור בדרום מערב יפן, ששם גדלים צבעים. חופשי, יש שם יערות של במבוק ועצים אחרים, וזה אזור שבו גם גדלה פטריה מאוד מאוד טעימה שנקראת שיטאקה, פטריית שיטאקה. את יודעת מה זה? את מכירה את הפטריה הזאת, שוש? זה באמת טעים? כן, אני אף פעם אולי טעמתי ולא ידעתי, אבל מה לעשות, הכפריים באזור מתפרנסים מהשיטאקה, אבל הצבעים חושבים שזה נורא טעים, אז הם גונבים להם, הם אוכלים והם יודעים להריח, ואז אין להם פרנסה. מה אפשר לעשות? לצמצם אותם. זה טוב, ארגוני בעלי חיים ורחמנות והכל. אומרים היפנים, בואו נכניס בחזרה את הזאבים. הזאבים הושמדו ביפן כליל ב-1905 על פי הוראה ממשלתית, כמו באירופה. אבל היום מסתבר שהיה להם, משרד יחסי ציבור לא טוב לזאבים. הם לא ממהרים לתקוף בני אדם, זה מאוד נדיר שהם תוקפים בני אדם. אז הם יצמצמו את אוכלוסיית הצבעים, אז עכשיו שוקלים את זה ביפן, בגלל השיטאקה. טוב, מה עוד יש לנו? לוויתנים, יש לוויתן שנקרא המפבק. זאת אומרת, לוויתן גבנוני, המפ, גבנת, כן? והוא לוויתן גדול, והוא לוויתן די מסתורי, ולא כל כך ידעו על הנוהלים שלהם, נוהלי ההזדווגות. חוקרים מתעניינים בכל דבר. אז מסתבר שכמו בני אדם, הנקבות מעדיפות לוויתנים גדולים לצורכי הזדווגות. לוויתנים קטנים יותר מחפשים להם לוויתנות קטנות יותר, כי הם מפחדים לחטוף מכות מלוויתנים גדולים וכן הלאה. הם יונקים, למה שהם יהיו שונים מאיתנו? למה שיהיו שונים מאיתנו? ועוד סיפור על הקוטב, הקוטב הצפוני.
הוא נמס והולך במהירות, וכאן יש לנו מאמר מה-International Herald Tribune מאוד מעניין על אזורי הקוטב, האזורים הארקטיים ששייכים לקנדה בצפון, הצפון הרחוק של חבל קוויבק. הם הקרח נמס במהירות כזאת באזורים האלה שהם נהגו בחורף, היו להם כאלה אזורים שבהם הילדים היו מחליקים על הקרח. אז ברוב הכפרים האלה יש להם היום מכונות ליצירת קרח כדי שיהיה להם המלח החליק על המגלשיים בחורף. וסיפור אחר, הרבה הרבה פחות נחמד, ממדור הבריאות שלנו, זו סדרה של סיפורים על סיפורים, דיווחים על השחפת, TB, טוברקולוזיס. השחפת הזאת השתנתה, היא הפכה להיות הרבה יותר אלימה, יש עכשיו זנים, זה חיידק, זה לא וירוס, מתגים קשים מאוד של השחפת. כאן הם, דיברנו באחת הפעמים הקודמות, דיברתי או בתוכנית הזאת או בשבת עולמית אקסטרה, תוספות שאני מכניס שם לאתר האינטרנט, אז דיברנו על הודו. עכשיו הם עוסקים בלטביה, גם בלטביה יש בעיה, אבל לטביה גם נכנסת חזק מאוד לתמונה, חזק מאוד לתמונה, מנסה להילחם בשחפת. רק שתבינו, ישנם בעולם היום 8,700,000 אנשים שלקו בשחפת בשנה שעברה, לא בשנה שעברה, סיימנו אותה, 2012. אין עדיין דיווחים לגבי 2012. אבל לגבי 2011 יש. 1,400,000 אנשים מתו משחפת. זו המחלה הקטלנית השנייה אחרי האיידס. ולאט לאט היא מנצחת את עולם הרפואה. זה כואב מאוד. טוב חברים, אנחנו ניפרד כאן. נודה ליבגני לייזרוביץ', נתב השידור שלנו. נודה כמובן לרשת סטימצקי על העיתונים המצוינים שהיא מספקת לנו שבוע שבוע. אזכיר לכם שוב, אני באינטרנט כל השבוע התוכנית הזאת, וגם שבת עולמית אקסטרה תמצאו שם. תעשו יצחק נוי וזה כבר יוליך אתכם, יגיד לכם מה לעשות. זהו, שבת שלום.